המדינה צריכה להגדיל את ההכנסות ממס עקב הוצאות המלחמה. לאור זאת, רשות המס עדכנה כי תחדש את נוהל הגילוי מרצון, אשר נועד להכשיר הון שחור, נוהל אשר הסתיים למעשה בשנת 2019. <אח> כדי לעשות סדר, נמצא איתנו באולפן עורך דין ונוטריון אלי דורון, המתמחה בתכנון מס, הכשרת הון שחור וליטיגציה. שלום אלי. שלום גיא. אז מדוע אנשים נקטו בהליך של גילוי מרצון? אנשים לקטו בהליך של גילוי מרצון משני טעמים. טעם ראשון, הם רצו לנטרל את החשיפה הפלילית ולזכות בחסינות פלילית. הרי מדובר באנשים שלא דיווחו על הכנסות, הם חשופים לעבירות שעלולות להיחשף, הם חשופים לכתבי אישום. אם הם נוקטים בהליך בצורה תקינה ועומדים בתנאים הקבועים שבהליך, הם למעשה מנטרלים את החשיפה הפלילית שהם עומדים בפניה. הסיבה השנייה בגינה הם נוקטים בהליך היא בכדי להכשיר את ההון השחור. משמע, אם יש להם כספים במגירה או בבלטה או בחשבון בנק בשוויץ, או מבנים או כל מיני נכסים אחרים, מטילי זהב וכהנה וכהנה, והם רוצים לעשות בהם שימוש לטובת קניית בית, פיתוח עסק או כל פעולה אחרת, הם למעשה צריכים להכשיר את ההון הזה, ואם הם נוקטים בהליך, הם למעשה בסופו של יום נשארים עם הון לבן, איתו הם יכולים להתנהל ולהתפתח ברמה... העסקית או ברמה המשפחתית. הזכרת את זה שהיו תנאים, מה, מה באמת היו התנאים להכשרת הון שחור על פי הנוהל שהיה בשנת 2019? למעשה היו שלושה תנאים מרכזיים. התנאה הראשון על בעל העסק המבקש לנקוט בהליך של גילוי מרצון, לבוא ולהראות כי ההכנסה עליה הוא לא דיווח מקורה בפעילות חוקית וכי אין עסקינן באיזשהו עסק. שהוא נוגד את חוק איסור הלבנת הון. זאת אומרת, זה לא יכול להלבין כספי סמים, נגיד. למשל סמים, סחר בנשים, סחר בנשק וכדומה. אתה צריך לבוא ולהראות כי מקור ההכנסה שלך הוא מעסק לגיטימי, רק שאתה לא דיווחת על כל ההכנסות. התנאי השני, אתה למעשה צריך היית להגיע לרשות המיסים מיוזמתך. מי לפני שחקירות מס הכנסה או גורמים אחרים מגיעים אליך ורק אז אתה במרכאות נזכר לבוא ולחשוף את ביצוע העבירות שנעשו על ידך ולמעשה הטענה השלישית והיא הטענה המקצועית יותר והיא בעצם, או יותר נכון הטענה השלישית היא למעשה הצורך להתנהל שומתית מול רשות המיסים ולהגיע למצב בו אנחנו מסירים את המחדל האזרחי, כך שלמעשה אותו בן אדם, אותו עסק, מחזיר לקופת המדינה את המיסים שנגרעו מקופת המדינה כתוצאה מאותה התנהלות לא כשרה שלו. האם הפורמט הזה היה מוצלח או שיש דברים לשפר בו? הפורמט לדאבוני לא היה מספיק אטרקטיבי, לדעתי הוא פספס את המטרה, הוא בשורה התחתונה פנה אולי ל-1% מהאוכלוסייה במדינת ישראל שביצעו עבירות מס, וזאת משום שהוא, כפי שציינתי, דרש הסרה מלאה של המחדל, משמע תשלום לא עמיסים. כך שהוא בפועל פנה לאנשים שעצם התשלום הוא לא קריטי עבורם. לדוגמה, אם יש לך חשבון בנק בשוויץ, בו מונחים, כספים שקיבלת בירושה, כספים לבנים, וכל המחדל שלך הוא עקב אי דיווח על הריביות שנבעו כתוצאה מאותו חשבון, ובכך מסתכם המחדל, אתה ידעת שאם תנקוט בהליך, אתה עדיין תישאר עם עיקר הכסף. הוא לא היה אטרקטיבי, לדוגמה, להרבה מאוד עסקים בישראל, לישראלים אשר מפיקים הכנסה מפעילות עסקית פה בישראל. עסקים מגוונים, אה, אה, זה יכול להיות מסחר, תעשייה וכהנה וכהנה. לגביהם, הם ידעו, כי היה והם ינקטו בהליך של גילוי מרצון, הם יצטרכו לשלם 17% מע"מ, 12% ביטוח לאומי, 50% מס הכנסה, ריבית הצמדה. זאת אומרת, כך, את כל מה שהם היו צריכים לשלם קודם, אם הם לא היו עושים את הכסף הזה שחור. בהחלט, כך שלמעשה מאוד יכול היה להיווצר מצב, שאותו בן אדם שמבצע הליך של גילוי מרצון, בתום ההליך הוא נשאר... כמעט ללא כסף ולפעמים אפילו בלי כסף בכלל, מה שבהחלט העמיד, כמו שאמרתי, 99% מאוכלוסיית מדינת ישראל, בסיטואציה בה היא אה, פשוט מאוד העדיפה שלא לבצע תהליך, ולכן אנחנו סבורים כי יש מקום אה, בתוכנית החדשה שהולכת אה, להתפרסם. להגיע למצב בו התוכנית היא יותר אטרקטיבית, לבוא לאותם עברייני מס, לאותם מעלימי הכנסות, ולומר להם, חברים, אנחנו באופן חד פעמי מוכנים לבוא ולתת לכם פרוגרמה יותר אטרקטיבית, כמו לדוגמה, שלמו מס בין 10% ל-30% אחוז מסך ההון השחור שלכם, ואת היתרה תוכלו לקבל כהכנסה לבוא. לבנה, בכפוף לכך שמקור ההכנסה שלכם הוא חוקי. אני מודע לכך כי משרד המשפטי וגופים אחרים לא בהכרח מתלהבים מהרעיון הזה ואני גם יכול להבין אותם במידה מסוימת. אבל זה עדיף על כלום. משום שהם טוענים כי למעשה אם אתה נותן הנחה לאותם אנשים שהעלימו הכנסות, אתה למעשה נותן להם פרס <אז> על עצם uh, ביצוע העבירות. אבל אני חייב להודות uh, בהסתכלות שלי כרגע וטיפול ב... Uh, מאות לקוחות שנפגעים ומהנזקים האדירים שהמלחמה יוצרת ויצרה וכתוצאה ממאות אלפי מפונים ועבודה נפלאה של מס רכוש שמפצה במיליארדים של שקלים אלפי עסקים, מאות אלפי עסקים והגרעון הענק שאנחנו רואים, אני חושב שאם אנחנו שמים על כף המאזניים את האינטרסים בצורה נכונה, אני חושב שלאור המלחמה צרכי הביטחון, צרכי האזרחים, הצורך לעורף חזק. אני חושב שבהחלט במקרה החריג הזה יש מקום לתת במרכאות הנחה לאותם אנשים שלא שילמו את המס בצורה מלאה וכן לתת אלטרנטיבה אטרקטיבית שבמסגרתה תינתן הנחה במרכאות לאותם אנשים שלא דיווחו ולאפשר להם לבצע את תהליך של הגילוי מבלי לשלם את מלוא המס שנגרם מקופת המדינה. לסיום, וממש בקצרה ככה בשתי נקודות, מה בעל עסק צריך לקחת בחשבון לפני שהוא מתחיל בהליך כזה? הוא צריך לקחת בחשבון, א', כי רשות המיסים היא מאוד ממלכתית ומאוד הוגנת ואל לו לחשוש לבוא ולספר במסגרת תהליך על העבירות. אף אחד במרכאות לא יחפש אותו בעתיד בגלל שהיום הוא מבקש לנקות שולחן. הוא יכול לסמוך עליהם, הם מכבדים בהחלט את ההסכמים. עניין אחר, הוא צריך לדעת שאם הוא נוקט בהליך של גילוי מרצון, הוא צריך להתנהל בשקיפ, בשקיפות מלאה. משמע, הוא צריך, אם כבר הוא עושה ומומלץ לעשות, לבוא ולדווח על כל ההכנסות שהוא העלים, ולא על חלק מהם, משום שאם יימצא בעתיד, כי הוא דיווח רק על חלק, אז למעשה... כל ההליך יקרוס, ולמעשה הוא ביצע עבירה אחת נוספת מעבר לעבירות האחרות שבוצעו על ידו. אז אם לעשות, לעשות את זה כמו שצריך. בהחלט. Uh, תודה רבה, עשית לנו הרבה, הרבה סדר בעניין הזה. תודה לכם.